אנחנו מחבי האש, סונים את מלבי האש, כי כל שריפה ולו קטנה גורמת לנו עבודה. יושבים אנחנו במגדל לראות אם אש פורצה אל על, ואם פורצת אש מיד אנחנו יש. טו-טה-טו, אנחנו כבר באים. טו-טה-טו, הידת לקרבאים. במרכז וולנובלסקי בוער מחסן עצים של שני אורסון טמפלסקי וגם חנות צבעים. טו-טה-טו, לתחנה לחזור. טו-טה-טו, שכחנו הצינור. שוב מצלצל הטלפון, בוער לך תשתה סיפון, אחד שרף את חנותו אבל ביקש שלא תבוא. מנף צ'פחת על הבחור, לא מצטער אין לי גבור, בכי פורצת אש מיד אנחנו יש. טו-טה-טו, אנחנו כבר באים. טו-טה-טו, הידת לקבעים. במרכז וולנובלסקי בוער מחסן עצים של שני אורסון אדבלסקי וגם חנות צבעים. לתחנה לחזור. טו-טה-טו, שכחנו הצינור. מוזר הלילה לא שורפים, אז בואו נשחק קלפים. קלפים גם זה משעמם, אם אין במלא התחמם. כלו הייתה שריפה כחוק במשרדי בצל ירום, לו שם פרצה האש הקבעים לא יש. טו-טה-טו, אנחנו לא באים. אתה מרגיש משהו? מה זה פתאום עולה אשן? האש אוחזת בבניין. מה לעשות לעזאזל? מהר לקבה עם צלצל. הלו, הלו, הם לא עונים, ודאי החבר'ה ישנים. מהר הצילו אש! אין מה להתייאש. טו-טה-טו, אנחנו נשרפים. טו-טה-טו, הידת לקבעים. אם לא נקפוץ המימה, אז בלי כל סולמות אנו עולים שמימה עם כל הצינורות. טו-טה-טו, שלום לכם רגעים. טו-טה-טו, היינו כבאים.